שלום וערב טוב לכם. המשחק שנועל את המחזור ה-30 בליגת ווינרסל במהלך חול המועד פסח מפגיש את מכבי פוקס תל אביב מול מכבי קריית גת והיכל מנורה מבטחים. עד עכשיו אפרופו לטחון בצבע ראינו שני ניסיונות כושלים שאנחנו רואים יופי את קילינג זוות לסינדו עושה נקודות. הוא שווה יותר ממה שהראה עד היום, אבל שוב, זה בגלל שאתה יודע, שלושת הזרים זה טאקר, הוא כזר רביעי לא נותן הרבה. יופי, מסירה, מקל, וחנה שם בצבע, סגל, בשביל דנק, קל. זאת אומרת, האנשים הלכו עם השחקנים שהלכו לחסום בצד ההפוך. שוב מסירה נהדרת, קילינג זוורט לדילני, זה כבר אליופ שני, שקילינג זוורט מוצא שחקנים חותכים על הבייסליין בקלות. פישמן מול לנדברג, כדור הולך למהיר תפיר. היום קצת מפריע, לא? תפירו, שלשה, לבד, זורק, מערכתי, קילינג זוורט, כדור חוזר התקפי, שתי נקודות, יד שמאל, קילינג זוורט, כדור אחרון ברבע הזה יהיה צהוב, צהובים במינוס 6, האם יישארו במינוס 6, בואו נראה את זה עכשיו, אוחיון, אוחיון רוצה לבד, סטפ סייד, עם הלוח יוגב אוחיון, 7 נקודות מהספסל, דילי נמאי פשוט אלה ממדרש, טו לייט, תבזורי, לשלשה, אל תפירו, קצר. סגל נכנס לשחק, שתי עבירות יש לו, גם כדור חוזר. אוחיון לשלוש. מה הייתה עושה מכבי ללא יוגב אוחיון ויכול את הכלייה שלו ביצירת הנקודות הערב? מעלה אותו בחמישייה. אוקיי. כמו שהיה תמיד. אוקיי. שהוא היה סמן הימני של הלילה. שוב אוחיון פנוי, שוב רוצה שלשה ושוב פוגע יוגב אוחיון. לא מבין את הכחולים. זה האיש הכי חם במכבי תל אביב. מאוהב בעניין הזה עכשיו. יבזורי כן קל האיש לשעות, כן מאוהב בעניין הזה, הוא בצדק. ראית איזה כדור של יוגב אוחיון? קוקוע בפינה, בנדר. מצד שני כבר. מקל. בנדר, פנוי, יופי של מסירה של גל, מקל, תשמע. הנדריקס עם נקודות, ההפרש פלוס מינוס נשאר אותו דבר. בדקות הרבע הזה, והנה סינג, דיברנו על היכולת שלו, הביא לרשימת הקלעים של שתי הקבוצות עם 19. טאבה כועס, החליף הגנה בדרך, בירידה להגנה, לא כולם שמו לב, לא כולם זה לנדבר, בקריאת גת הגיבו יפה, בהוצאת האוט, קפצו מהמוציא, מה שדיברנו. אפירו מכניס את זה לדילייני, מסתובב מהר עם הגב לתוך הדבר. המסירה הזאת, קוקי בלצ'ר, מרקוס נורי, כולם קיבלו ממאיר. הוא צועק ככה על גוריון, הוא הרגיש כנראה מה שאנחנו לא הרגשנו, אבל זה לא חשוב, הכדור כחול, זהו טפירו. לשלשה וטפירו! נכנס לטירוף, אני ראיתי שהוא הסתכל. טפירו הגיע! נראה את זה. ווינר. בלי דילייני ובלי סימס, ההגנה גם הכחולה עובדת. הנה טפירו עכשיו. טישמן לשלשה! כמעט, אבל פנלטית, נועץ וקובע שוויון! טבק רוצה פסק זמן. הוא ביקש מאוחר מדי. נזרת פנלטית. וואו. אף אחד לא סגר אותו לריבאון, אתלט גדול. טוב, 4 הפרש מכבי. כדור טוב מדי. טוב מדי היה לגילינג זוורט. הוא באמת איבד קומפרסיה, הנה הוא ביקש להתחלף. לנדברג, חצי מרחק, בפנים. מרקו קילינג זוורט לא נושם. לנדברג למקל. רוצים את הכדור לאימבקווה. זה הולך ללנדברג, מטר מחוץ לקשת, עם בקווה על הריבאונד, לנדברג כמובן, ועם בקווה, מניח 2. זהו זה, מכבי תל אביב תנצח, 98, 84, קל במיוחד, זה לא הלך לה, אבל ניצחון הוא ניצחון, מקל עוד מכפיל לפרוטוקול, וזהו זה. 9-2, 8-4, מכבי תל אביב על קריית גת, מסמנת וי, ונשארת במקום השני בטבלה, ומשאירה, חשוב מזה, קריית גת, במקום האחרון.